כולנו יודעים שאנחנו חייבים להתחיל את הבוקר עם ארוחה מאוזנת, אבל אין לנו זמן. בגלל זה יש לנו 2 דקות של ארוחת בוקר מדהימה של הרבלייף, שמכילה בעצמה 3 מנות. מנה אחת של אלו ורה ביחד עם סיבים תזונתיים, משקה טעים לאללה שעוזר גם לנקות את מערכת העיכול וגם להחזיר את הנוזלים שאיבדנו במשך הלילה. ממשיכים עם תה צמחים במקום קפה שמעורר אותנו, נותן אנרגיה בעזרת השומנים שלנו ונותן לנו אפשרות להחזיר יותר נוזלים. רק לאחר שהחזרנו ליטר של נוזלים, הגוף שלנו מתחיל להתעורר ולעבוד כמו שהוא צריך. המנה האחרונה זה שייק בריא עם 25 גרם חלבון, 25 ויטמינים ומינרלים ויותר מ5 גרם של סיבים תזונתיים. ארוחת בוקר גם טעימה וגם נותנת מצב רוח, והוא בסיס לשמירה ובקרה על המשקל. שיהיה לכם בוקר טוב.